אני לא הולך לי לישון. לפעמים אני אעשה את עצמי נוחר. גם אני וגם אשתי הפכנו להיות שחקנים. יש מונח שאומר חלום ביקיץ, אני חולם גם עכשיו. לא צריך לישון כדי לחלום. קיבלנו טלפון מהמשפחה של אשתי, שאח שלה נפל. 1.5 שנה אחרי זה נולד לנו בן, אז קראנו לו סועד, על שם של אח של אשתי. הבן שלנו הראשון נהרג בבית לחם, לא מלאו לו 18.5, וחשבנו ששלמנו מה שכנראה היינו צריכים לשלם בשביל המדינה, והתחלנו לגדל את הילדים. אשתי לא השתתפה באף שמחה. וכמובן, אני מבין את האח שלה והבן שלה, זה לא הולך ברגל. הבן שלנו, השני, סאלח, סיפר לי שהוא ילך, הוא יחצה שנה קבע. ניסיתי לשכנע אותו שלא ילך. לא הצלחתי לשכנע אותו. גם לא הצלחתי לשכנע את עצמי שאני צודק. מותר לו לעשות מה שהוא חושב. וזה אחד הדילמות הגדולות שהמשפחות השכולות נתקלות בהן. עם הבן השני, בתחילת מרץ 96, הגיעו אלינו ובישרו לנו את הבשורה שהבן נהרג. שסאלח נהרג. יש חפצים, ציוד אישי של הבן הבכור פואד. אנחנו תכננו שאחרי שישתחרר, יפתח מכון כושר. זה עדיין בתיק שלו, אותו דבר גם התיק האישי של סאלח, אותו דבר עדיין. לפני שהוא נפל, הוא קנה משחק לגו לאחותו הקטנה, וזה סגור עד היום. היה לו אופנוע, אני לא רציתי שיקנה אופנוע, כי בשבילי אופנוע זה כרטיס מוות. והוא קנה ולא ידעתי, אלא אולי שבועיים לפני המקרה. ומאז האופנוע שלו חדש, כאילו שרק היום יצא מהקרטון. אז גם האופנוע עכשיו בכניסה לבית אצלנו, כל אחד שבא רואה אותו. עשו אתר הנצחה, ואז הזמינו אותנו ללכת לעשות ציור שם, והולכים אני ואשתי ורואים על המצבה שטעו בשם של הבן. אז הם כתבו לזכרו של כמאל סאלח זידאן. עכשיו, כמאל זה אני. אמרתי לאשתי, תסתכלי, כמה חבל שזה לא כמו שכתוב.